אני אמשיך באותה סגנון של כותרות שהוא מפאת הזמן, ודווקא נפתח באותם שש אולי תובנות שעל בסיסם אני רוצה להגיד מה שאני רוצה להגיד, והדברים עלו כמובן מתוך דברי הדוברים כאן. כולם מתחילים במילה לא, למרות שהן לא שליליות, ומה לא? מה הן ששת התובנות? לא ניתן להאריך היום כי זה מוקדם מדי, מה שנקרא שקדים לא הסתדרו במרק מבלי לפרט. אי אפשר לדבר על העולם הערבי כמקשה אחת, אי אפשר להשוות את ה-120 או 140 שבטים של לוב למצרים. זה לא שחור ולבן, ישנם סיכונים וישנם הזדמנויות בכל המהלכים הללו, אי אפשר לדון בזה בכלים הישנים. ההתפתחות היא לא ליניארית, הדברים האלה יכולים לעשות סיבוב נוסף של הלוך וחזור, וכמובן זה לא קרה בגלל ישראל וישראל, וזה גם לא ייפטר באמצעותה. אלו בעצם הדברים, אמרתי שמתחילים עם המילה לא, בדרך זה למצוא איזשהו קו של עשייה. לכן, להערכתי, אם אני שוב מתייחס להיבט הישראלי, משום העובדה שישראל לא יכולה להשפיע עליה, להתמקד באותן מדינות שיש איתן ממשקים, והשינויים שם הם אלה שמשפיעים עלינו. אי אפשר להשוות לא את סומליה ולא את בחריין למצרים וכמובן וסוריה. והקו הזה שאני חושב שצריך ללכת אליו זה הקו שאשר הצביע של לנהל סוף סוף אולי פירוש יותר נכון למילה של ניהול הסכסוך מול אותם דברים ומול אותם מדינות. ואני מדבר על שלוש מדינות עיקריות שהממשק או הפלטפורמה למערכת היחסים יושבת על שלושה דברים, על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, על הנושא של הארגונים האסלאמיים שישנם שם, וכמובן הנושא של האיום האיראני גם עליהם, לפחות על שתיים מתוכם. ולכן אני חושב שמרב המאמץ אנחנו צריכים לרכז מול מצרים. מצרים היא לב העניין. שינוי במצרים זה שינוי בסדר עדיפויות הלאומי. רק במשפט אחד לסבר את האוזן, השלום עם מצרים מ-79 ועד היום, אפשר למדינת ישראל להעתיק 200 מיליארד דולר לדברים אחרים. עכשיו תחשבו על סדר עדיפות אחר, מה המשמעות מבחינת התקציב, הביטחון, הרווחה וכל הדברים האחרים. דבר שני, סוריה. שוב, סוריה רק בהתבהרות, שוב, מוקדם מדי על הציר הזה של איראן שאין לנו השפעה עליו במסגרת אותו אביב ערבי, הציר איראן, חיזבאללה וחמאס קצת מנסה להיפטר מנישואי הנוחות ולקבל פטרון אחר, וירדן. הדברים או המהלכים המרכזיים לנהל את הממשקים מול המדינות הללו הם חוזרות למה שעכשיו גלעד אמר, זה הנושא של המסע ומתן ביחס לסכסוך הישראלי-ערבי ודיאלוג אסטרטגי אמיתי. לא מה שאנחנו מנהלים עכשיו כאן בכיבוי שריפות מול מצרים עם כל האינטרסים שיש לנו יחד עם המצרים לגבי סיני ועתידה של סיני. כי בעניין הזה האפשרות שסיני תהפוך להיות אותו גשר שגם מוזכר כאן, אולי תחליף ללוב או משהו כזה פנימה, ולעובדה שאין לנו אפילו שם מכשול וגדר, אלו דברים שיש לנו אינטרס משותף עם המצרים, וצריך לדון באמיתי בדיאלוגים אסטרטגיים, ואותו דבר כמובן עם הירדנים. מילה אחרונה לגבי הפלסטינים, אם וכאשר התחדש המשא ומתן לאורך ציר הזמן של התפתחות אותם תהפוכות בעולם הערבי, אנחנו צפויים לראות הקשחה של עמדות באופן טבעי על ידי אבו מאזן, כל הגמישויות שהוא הפגין יופחתו, לא ייעלמו, יופחתו, אבל שני דברים בולטים להערכתי יקרו. סוגיית הפליטים תקבל מקום נכבד יותר ורב יותר, ויצטרכו להתייחס לזה במושגים קצת יותר יצירתיים מאשר התייחסנו לזה עד היום, וסוגיית המקומות הקדושים בירושלים, בעיקר בירושלים, תצטרך לקבל תשובה לגבי, בהתייחס כמובן לעולם הערבי והאסלאמי. תודה.